של ירושלים, הוא עומד בזכות עצמה. והעמידת העיתות של המקום הזה כנראה מתחילה מימי אברהם אבינו שבוחר אתר עצמאי ונמשכת אל ימי בית שני. שאלו אותי לפני כן, ולכן אני רק אזכיר במילה, שאלו אותי, רק שנייה, הבניין הזה הוא מימי בית שני, מה קרה פה בזמן אברהם אבינו? רבותיי, אנחנו נמצאים על בצל גדול מאוד, שיש לו קליפה על גבי קליפה על גבי קליפה, אנחנו ניגשים אל הקליפה החיצונית של הבצל. לפעמים יש עוד כנראה, עוד כמה שלבים בנויים ימי בית, הם בימי בית שני. הנה בית ראשון, אולי אפילו משפט האבות שמכסים בסופו של דבר על איזשהו חלל קטן בפנים. אני הקדשתי כמה חודשים, אני עדיין ממשיך לעבוד על המתחם שאנחנו נמצאים פה למטה ועל הקיר, והפעם הראשונה שמספרנו כל אבן, ניסינו להבין מה קורה בה, ניסינו להבין מה ההשפעות שלה, ויש דבר אחד מאוד בולט, אני רק אפשר לדבר על זה הרבה, אני רק אדבר על דבר אחד מאוד בולט. רבותיי, מי שפתח אי פעם את ספר בראשית מגלה שבפרק כ"ג ספר בראשית מתנהל פה משא ומתן מזרחי. משא ומתן מזרחי, מי שגדל פה בחברון יודע שמשא ומתן שהצד לא אומר את האמת. אתה אומר את האמת, אתה מסתיר את הצד השני, כי אמת זה דבר שלא מקובל כמו מזרח. מדובר בדיבור. ולכן אברהם מדבר על קבורה, ומי שנמצא מולו שומע ומבין דבר אחר לגמרי, דבר שאליו אברהם מתכוון באמת. ואברהם יוצא לקבור את שרה, עולה אל העיר ומבקש אחוזת קבר. מסתכלים עליו ככה ואומרים אחוזת קבר, יש פה בית קברות שלם, גם מצאנו מערת קבורה מתקופת קצת יותר מאוחרת מול שער העיר, אבל אין שם, היה שם בית קברות. אתה רוצה לקבור את משטרה, תקבור אותה שם. אברהם אומר לא, אני רוצה מקום אחר, ואני רוצה שתקראו למר עקרון בן סופר ושייתן לי את חלקת שדה, את חלקת הקבר של מקצה השדה. נפלט לאברהם, או שלא נפלט לו, כמו שאנחנו יודעים שהוא דיפלומטי, אברהם הפריח בלון דיפלומטי. עפרון יוצא אליו, ומתחילים שוב מסע ומתן, במזרח התיכון, הכל דוקרים אותך בגב בנימוס רב. עפרון מסתכל עליו ואומר לו, מר חפטן, בוא בוא בוא, תקבל את כל מה שאתה רוצה במתנה, כך וכך ואני. ובסוף המבטרים אחרי, המתנה הזאת עולה ככה וככה אלפי דולרים, אבל זה מתנה, זה מערוף, זה זכות. אז עפרון נותן לו את השטח שהוא ביקש במתנה. אברהם לא רוצה חלקה במתנה. אברהם רוצה חלקה משלו, זה כמובן הופך את המעמד שלו מגר לתושב, זה כבר רש"י שם לב, ישב בפרובנס בדרום צרפת, לפני אלף שנה שבדיון של אברהם יש דיונים של גאות, דיונים של תושבות, כדי להבין מה זה אולי מושבניקים לשעבר, שבינינו יודעים מה זה בן נשאר ומה זה בן עוזב, יש תמיד איזה בן אחד שיכול לקבל שטח. באמת שטח זה דבר מאוד חשוב, זה קובע את הזהות של האדם אל המרחב. ואברהם רוצה לקנות נערה, אבל הוא בעיקר מדבר על השטח. ואז עפרון מסתכל עליו בפינאלה, בקטע המסיים, הוא אומר לו משפט מאוד מפורסם, לא יודע מי שמע לי, מי שזוכר את המשפט. 400 שקל כסף ביני ובין חמור. עוד פעם? יפה, יפה, תמיד, אפילו מה שישיבה משמיטים את המילה העיקרית במשפט, רבותיי. איך הוא מסתכל עליו בעיניים, אומר לו, יא מעלבן. זו אדוני ישמעני, כי אמרתי, דוקרים עכשיו בנימוס. ארץ, 400 שקל ביני ובין חמי, ואת בתך כבר, אתה לא מדבר פה על מת, אתה מדבר פה על חלקת אדמה, זה הרבה יותר משמעותי. זה מעמיד אותך במעמד של תושב בארץ הזאת, אתה וצאצאיך למעשה עד החבר'ה שיושבים כאן היום. וזה קניין מאוד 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 משמעותי. אברהם לא מתבלבל, הוא שוקל את הכסף, כמובן זה כסף בעין, במשקל, תהליך הקנייה מתבצע, ואז לימים ייבנה במי בעל שני המבנה הזה, שהוא המבנה הסופי על כל המבנים האחרים, והנה הבדל גדול מאוד בין הר הבית, בין רמת אל-חליל לבין המבנה הזה. כשאני התרגלתי את המבנה הזה, הייתי פה בסיור עם זאב יבין שחפר פה את האזור, היה דיון מאוד מעניין על הבור שאנחנו נמצאים לידו. ולשאול אותו שתי שאלות. אני אומר לו, למה זה מבנה בית שני, ולמה מבנה כזה גדול? אז הוא אומר לי, תסתכל עליו מבנה כמו ארכיאולוג. תסתכל עליו מבנה כמו ארכיאולוג, ואני מסתכל עליו כמו טמפל, ואני אומר לו, על מה אתה מדבר? הוא אומר, לא, תסתכל על החלק התחתון. תסתכל על החלק התחתון, ואז אני מבין שאני הטמפל. אבל טמפל אמיתי. רבותיי, כשבונים בית כל כך כבד, דבר ראשון, מיישרים את השטח. בונים
או משטח צלע, ובבחינה הזאת מנהרות מנהרות הכותל יחד. מנהרות הכותל הם קטע נהדר, כי הם בסוף הם מגע, תמונה של מגע עם הסלע. רמת אל חליל ראינו תעלה ענקית שבתוכה בנוי המבנה. בסדר, זה יוצא מבנה הרבה יותר לחוד והרבה יותר טוב, גם אם הוא יושב כמו פה הנדרון. פה הקפידו מאוד לא לעשות את זה. אם תסתכלו על הנדבך התחתון, תגלו נדבך מאוד מעניין. אבן גדולה, אבן קטנה, נדבך שהוא לא רק לא אסתטי, הוא גם מאוד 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 לא יציב. תראו את מערכת הסדקים שהיא מאוד מאוד מעניינת, כי מגלה מה יש פה מתחת לאדמה. אבל היא מאוד בעייתית. פעם ב-90 שנה יש פה רעידת אדמה, והמבנה הזה סובל מנזקי רעידת אדמה. עכשיו, כיוון שידוע דמלון, וידוע דמלון נכון בתקופה הכנענית בונים בתוך תל אביב, זה לא שלא לא הכירו את הטכניקה. אין ספק שמה שאמרו להם פה, רבותיי, תדעו לכם שמה שחשוב פה זה לא רק הקבר, הקבר נמצא בפנים, זה כבר מהרקטנה חשובה מאוד. מה שחשוב פה זה השדה של נמצא בפנים. ולכן זה לא איזשהו שדה סימבולי, כמו ברמת הלחלים שאפשר לפרק אותו, השדה הזה הוא שדה מלחני, ולכן אסור לשבור אפילו רזיז קדם קטנה. אפילו חצירת סלע קטנה כזאת, כמו חצירה שאתה נשען עליה, שלגלח אותה, היה פותר להם בעיה הנדסית מטורפת, וכמה שעות של עבודה, הם לא עשו את זה, הם יודעים לבנות מאז איזו קונסטרוקציה מאוד מסובכת שלקחה להם חודשים אולי אפילו, להעמיד את המבנה הזה כמו.